ראיון עם שני נציגים של האגף הטכני והחימוש של גדוד 82 מחטיבה 7 בתקופת מלחמת יום כיפור וגם לפני. נמצאים איתנו ברוך לויטין ומנשה הרצל זלעית. הראיון מתקיים בביתו של מנשה הרצל במושב בקדימה, שזה מזרח לנתניה, בתאריך 27 למרץ 2023. ברוך, נתחיל איתך, תספר איפה ומתי נולדת, ונמשיך הלאה. שלום, אני ברוך לויטין. נולדתי בירושלים בנובמבר 1950, בזמן השלג הגדול. גדלתי עד גיל 6 במרתף, כבן בכור לשני הורים, אמא ילידת עיראק בבגדד ואבא יליד סיביר. למדתי בבית ספר יסודי ממלכתי דתי, בבית ספר דוגמה לבנים, במרכז העיר בירושלים. ירושלים הייתה קטנה, מדובר לפני ששת הימים. ב-64 עם סיום בית ספר עממי עד כיתה ח', עברתי ללמוד אוטומכניקה, מכונאות רכב, בבית ספר אורט ברחוב הנביאים בירושלים. הרצל. אני הרצל מנשה זלעית, נולדתי בשנת 1954 במעברת נחלת יהודה, שזו מעברה ששכנה לא רחוק מראשון לציון. ההורים שלי, שניהם, עלו כצעירים מעיראק. אמא שלי עלתה כשהיא הייתה בת 16, ועם אבי היה בכלל סיפור, כי הוא ברח מעיראק כשהוא היה בן 16, הוא היה במחתרת שם. והאח הגדול שלו, ניסים זלעית, היה במחתרת, בזמן ש... אני לא זוכר, של הלל, שהגיע לשם וסיפקו לעיראקים שם, היהודים, נשק בשביל שיגנו על עצמם, אחרי הפרעות שהיו שם, הפרהות שהיה שם. אבל האח הגדול שלו, ניסים, צירף אותו בלי שהאבא ידע למחתרת, כשאבא היה בן 15. ואז כשתפסו מישהו מהמחתרת שם, המשטרה תפסה מישהו מהמחתרת וחקרה אותו, אז הם נאלצו לברוח. הדוד ניסים ברח לכיוון בצרה, לדוד שלו, שאול זלעית, זיכרונו לברכה, ואת אבא, שהוא היה ילד בעצם, הסבא שלי, שמעון זלעית, הצליח להבריח דרך הקורדים מצפון עיראק, בגלל שסבא היה לו קשרים שם, הוא היה סוחר מאוד עמיד בעיראק, ודרך הקורדים בצפון עיראק הוא עבר לאיראן, משם הוא הגיע למחנות העקורים שהיו בטהרן, שהקימו בזמן או אחרי מלחמת העולם השנייה של כל היהודים שניצולי השואה. הוא היה שם תקופה מסוימת, ובשנת 50 אני חושב, הטיסו אותו לארץ. הוא הגיע לקיבוץ אורן, בית אורן. בחיפה. הקיבוץ לא מצא חן בעיניו. הוא היה ילד שובב, בגיל 16, הוא פשוט לקח את הרגליים וברח לשם, ברח משם, והגיע לתל אביב. בתל אביב היה לו דוד, שזה אח של סבא, שהיה להם חנות דגים בשם דגים זלעית, שהחנות הזאת קיימת עד היום דרך אגב, והוא חי אצלהם, הם פתחו לו בסטה שם על ידם, והוא היה מוכר פרחים. בגיל 18, הוא התגייס לצבא, התנדב לצנחנים, והוא העביר את תקופת השירות שלו עם רפול, עם מוטה גור, הוא היה בפלוגה של מוטה גור, ולפלוגה הזו, אני חייב לציין, קראו פלוגת השחורים, כי בפלוגים מכל ארצות ערב, וככה החיים התגלגלו. עכשיו, אחרי, בשנת 58, אנחנו עברנו לבני ברק, סבא קנה שם חלקת אדמה ובנה בית בבני ברק, ואבא שהיה הבן האהוב עליו, אמר לו, רובן, אתה מגיע עם אשתך ועם מנשה, אתם באים לגור איתנו. ובאנו, עברנו לבני ברק, גרנו שם, ואני למדתי בבית ספר הגבעה.
זה לא היה בית ספר דתי, אבל זה היה בית ספר ממש נחמד, נהננו שם, נהניתי שם מכל רגע שהייתי שם. ושם העברתי את התקופה, מאלף עד כיתה ח'. כשנפתחה מלחמת ששת הימים, אני כבר הייתי מעורה בגדנה, כצלף. הייתי בכיתה י' והשיבוץ, מה שנקרא שיבוץ חירום שלי היה, זה היה לבית החולים הדסה. לא, אני לא מיליתי, אני למדתי בבית ספר מקצועי כאמור, בית ספר אורד, ושם עסקתי בבנייה של מתקני עירוי למיטות חולים, פצועים, כפי שהיה צפוי, ובפועל גם הדברים האלה נעשו. איך שפרצה המלחמה, המלחמה פרצה, ההפגזה הראשונה הייתה על בית הספר, בית ספר אורט, שנמצא במרחק של 300 מטר עד 400 מטר בקו אווירי משער שכם בירושלים. חטפנו הפגזה והתלמידים הצטוו להתפזר לבתים. אני הגעתי לבית, לקחתי כמה דברים, גרתי בגבעת מרדכי, ונסעתי כבר בטרמפים, כי התחבורה הציבורית הפסיקה, נסעתי לבית החולים הדסה בעין כרם. בבית החולים היה לי תפקיד, שהוא נשמע קצת מפחיד, אבל עשינו אותו. התפקיד היה לעבוד בחדר מתים, ולקלוט את אותם חללים שהגיעו מהקרבות, והגיעו, שריונרים, צנחנים, ואת אותם אנשים הכנסנו לתוך מקררים, ותוך כדי גם פינו... אתה נער בן 17? בן 17. גייסו אותך לתפקיד הזה? אז זה היה חלק, אני לא הייתי היחיד, היו איתי עוד אנשים שהיו מצוותים בבית החולים. אני לא חושב שהכינו, אני חושב שזה היה משהו בחינוך הכללי שקיבלנו במדינת ישראל, כולם, שאיך אומרים, יש מלחמה ותוקפים אותך ואתה חייב לתת מה שאתה יכול. ומאחר ואני לא הייתי בשלב של גיוס, יכולתי לתת את השירות הזה. לא הכינו אותנו במיוחד לעבוד בתוך חדר חללים, חדר מתים בבית חולים. אבל זה מה שעשינו. אני עד היום, כבר עברו 56-7 שנים, אני רואה את הדמויות, חלק שהגיעו אליי, חלקם טנקיסטים שרופים, חלקם אנשים עם כל מיני דברים שלא אפרט עכשיו. כיתה זיים. האם אתם בבית שלך גדלתם על... בשנה הבאה בירושלים הבנויה, האם הלכת לכותל עם האבא או עם החבר'ה? אתם זוכרים את הפעם הראשונה שהלכתם לכותל? בוודאי. קודם כל, במלחמת ששת הימים נתנו לנו לחפור שוחות בבית ספר, מילאנו שקי חול, וכמובן שאבא גייסו אותו, והוא לחם בסביבות ירושלים שם. ואני נשארתי פשוט מאוד עם אמא והסבא וסבתא, היינו יושבים במקלט הרבה זמן, העברנו הרבה זמן את המלחמה במקלט. את האמת, הלכתי לבד. אבי היה איש ביטחון, הוא היה איש עובד התעשייה והצבאית בירושלים, מפעל שהיה מוקם באזור בית הכרם, במרחק של רבע שעה הליכה מהבית. מפעל שהתעסק עם נושאים שונים של תחמושת וגם את המחלי דלק נתיקים של המיראז'ים. ויותר מאוחר, בשלב כעבור הרבה מאוד שנים, גם נודע לי שהוא כנראה היה עבד בשינבט, השבק של היום, בתור לכאורה סוכן כפול. אצל מי הוא ריגל? הוא ריגל אצל הסובייטים שישבו בשגרירות הרוסית ברמת גן. אני זוכר היטב איך שכונה דתית, ואבא שלי ביום שבת בבוקר עוזב את הבית ונוסע לרמת גן. ידענו זה לחברים. באותם ימים להגיע לרמת גן, עוד עם מונית, זה היה בערך כמו מטוס פרטי. זה היה מוזר, אבל אף אחד לא חשב על זה אז. לפני כעשור הייתי אצל בן דודי, שהוא כבר נפטר, ואז נודע לי שהוא היה בעצם עסק בריגול נגדי אצל הסובייטים. לא, הוא עבד בשביל מדינת ישראל לכאורה בתור סוכן של כדי לרגל אצל הסובייטים, עד שכנראה בשלב מסוים, כנראה בסביבות 1963, הסובייטים עלו עליו, אבל במקביל גם בשבק של היום אסרו עליו להגיע לשם שוב, כי אחרת הוא היה פשוט נחטף. הייתה אז תקופה שבהם הסובייטים היו חוטפים מרגלים, מרדימים אותם, ובארון של דואר דיפלומטי מטיסים אותם לברית המועצות,
כרטיס חד כיווני. בכל אופן, אני את הנושא הזה של ציונות ואת הנושא הזה של הגנה על המדינה הכרנו מכמה היבטים. אבי מעולם לא היה בצבא, כי הוא הגיע בגיל יחסית מבוגר לארץ, אבל חלק גדול מהפעילות שלו היה בהחלט גם במסגרת התעשייה הצבאית וגם במסגרת כסוכן כפול או משהו כזה. לסיום הקטע הזה אני אומר שאני ניסיתי לחקור ולקבל פרטים מתוך סקרנות וגאווה כאחד. אמרו לי, תפנה אלינו בעוד 500 שנה, תדע בדיוק. אחרי בית ספר יסודי נרשמתי לבית ספר מקס פיין בתל אביב, שזה היה בית ספר על רמה די גבוהה. אבל בשנה השנייה הגעתי למסקנה שמפני שהייתי קצת ילד מופרע, הגעתי למסקנה שהלימודים זה לא בשבילי, ופשוט עזבתי את הבית ספר. עבדתי במסגריה תקופה של איזה חצי שנה, שהייתה קרוב לבית שלנו, ולאחר חצי שנה הצטערתי ממש שעזבתי את הלימודים, וחיפשתי פשוט אופציה שנייה איך אני יכול להמשיך. ואז הגעתי לפנימייה הטכנית של חיל חימוש, בצריפין, בבה"ד 20. לא, הייתי אז נער בן 16, ונכנסתי שם למגמה של מכונאי טנקים. בגיל הלימודים היו משהו, כמעט שנתיים, שנה וחצי, קצת יותר, ועשיתי גיוס מוקדם. התגייסתי לפני גיל 18, 72. הגעתי, הציבו אותי במחנה בסדנה גייסית של בג'וליס. זה היה בשלב הראשון, העניין לא מצא חן בעיניי, כי קראו אז למקום הזה גם כן מחנה עבדים, שהיו עובדים שם, קמים בבוקר, ומה שרואים, הולכים לסככה, מוציאים מנועים, מכניסים מנועים, וככה היום היה עובר. הגעתי למסקנה שזה לא בשבילי, והתחלתי להתפרע שם ולעשות להם בלגנים, וביקשתי בקשת העברה, שרציתי לעבור לגדודים, להיות קרבי, להרגיש באמת את הצבא, שאני חייל, שאני לא סתם מכונאי באיזה מוסך. גדוד 82, לחטיבה 7, גדוד 82. הגעתי לשם, זה היה בתחילת 73, הייתי בגדוד 82, כחצי שנה לפני פרוץ המלחמה. בפברואר 69 גויסתי. אני חשבתי שאני הולך לכיוון הטכני, כיוון של חיל חימוש, בעיקרון. הגעתי לבקום, ושבוע אחרי זה, בשישי לשני, 69, פרצה מלחמת ההתשה באופן רשמי. מתועד. ובעצם נשלחתי יחד עם עוד חיילים, שעוד לא עשו טירונות, מתגייסים שונים, נגדים, מכל צהל אספו חיילים כדי להוריד אותם לסיני. ושם בעצם אנחנו שובצנו יחד עם יחידות הנדסה לבניית המעוזים. ושם בעצם מבחינתי זה היה את הפעם שנייה המפגש עם הפגזות. המפגש הראשון היה בששת הימים. ובתעלה בעצם אנחנו הפגזנו שם יום יום, מי שמכיר את ההיסטוריה, הייתה שם הפגזה, היו למצרים למעלה מ-1,000 קנים לאורך התעלה. הייתי נדמה לי תקופה של 3-4 חודשים, שפשוט לא יצאנו הביתה, לא מקלחות שום דבר, אוכל, מנות קרב, שטפנו את הידיים אם התלכלכנו עם מים מאיזושהי ברזייה או עוקב מים. או, ואם היה גריז על הידיים, פשוט לקחנו ג'ריקן של בנזין אדום, שטפנו את הידיים, ככה הלכנו לישון, אכלנו, שתינו. אני חזרתי, ואז חזרתי למפקדת לג'וליס, החבירו אותי לג'וליס, ובג'וליס בעצם שלחו אותי ישירות לקורס בוחני רכב, כי אני סיימתי אוטומכניקה, מכוני רכב 4-שנתי, זה היה נחשב בזמנו שיא הטכנולוגיה, עברתי את הקורס, קורס קצר, כנראה בבד 20, ושובצתי, קיבלתי העברה לאוגדת סיני, אוגדה 252, שישבה ברפידים. של צ'יץ'. ביר גפה. של צ'יץ', כן. ושהגעתי שם לקצין החימוש, הוא אמר לי, אני משבץ לך בתור מכונאי, בגדוד 404, שישב בקטע הצפוני של התעלה, באזור בלוזה.
גדוד טומטים, תותחים מתנאים, תותחים 155 מילימטר על שלדת שרמנים, כשמנוע שרמן הוא היה מנוע שמיועד למטוסים. ככה מי שבנה אותו בארץ קבע. ואמר לי עוד בזמנו קצין החימוש, קוראים לו יצחק תלם, אני זוכר אותו עד היום, אמר לי, שמע, אני צריך שאתה תחזור אליי, אני אחזיר אותך אליי בהקדם. באמת לא עברו חודשיים, שלושה, קיבלתי הוראה להגיע חזרה למפקדת האגד, ואז הוא אמר לי, אני מקים חוליית בוחנים של האגד, אגד זה חטיבה, שבעצם בתותחנים, ובעצם קיבלתי לרשותי קומנקר חדש ממפעלי נצרת, קיבלתי כחמישה רסרים ותיקים, כל אחד מומחה בתחומו, מכונאות טנקים, תותחנים ותותחים וכיוצא בזה, ובעצם היינו נעים לאורך קו התעלה, עוברים בין היחידות הגדודים, מתקנים, משפרים, מייעצים, בוחנים, על מנת שהכלים יעבדו. הדבר השני, כל פעם לצאת ולהיכנס לתעלה, לא היו אז כבישי רוחב עדיין, ובעצם נדרשת לצאת מרפידים, לנסוע צפונה, ואז לחזור, לעשות סיבוב ולחזור לכיוון התעלה. כל נסיעה כזו סדר גודל, 6-7 שעות, משהו כזה. הדבר השני הוא, שאני רוצה לומר, וזה שהיו אז בתעלה בצד שלנו סדר גודל של שלושה גדודים, עם סדר גודל של כ-30 קנים, כאשר בצד המצרי היו קרוב ל-1,000 קנים. אז איך מצאו את הפתרון כשכלי נתקע, כלומר מנוע התקלקל או משהו? תומת אחד, תותח מתנאי האחד, היה גורר את השני עוד קילומטר, מתרחק ממנו, מתחילים להפגיז, ואחרי, אני יודע, חצי שעה, עוד פעם זזים. אז המצרים הבינו שבתעלה מצידנו יש המון תותחים. זה הסיפור, וזו המציאות, וככה המשכנו. אני בשנת 70, בפברואר 70, ביקשתי לצאת לקורס קצינים, וקצין החימוש המליץ עליי, מהר מאוד בחיל גם אישרו את זה, ואז יצאתי לחודש כאין מכינה כזו, שבעצם הייתה מכינת חיר, ניווט, ירי וכל הדברים האלה, והגעתי לבית ספר לקצינים. אם אני לא טועה, בסביבות יולי 70, אני סיימתי את קורס הקצינים הבסיסי בבד 1, ועברתי לבד 20 להמשך ההשלמה החילית. בפברואר 72, כן, בפברואר 72, משהו כזה, תאריכים קצת מתבלבלים, סיימתי את הקורס, קיבלתי דרגת סגן משנה עם מינוי לקצין החזקה בחטיבה 7 שישבה אז בשדה תימן. המח"ט היה גבי אמיר. המפקדה הייתה בשדה תימן. מפקדת החטיבה ישבה בשדה תימן, המח"ט היה גבי אמיר, והסמח"ט היה יואל גורודיש, האח של גורודיש המפורסם. הגעתי לגדוד 82, כמו שאמרתי בהתחלה, כחצי שנה לפני המלחמה, בתפקיד של מכונאי טנקים, והוצפתי בפלוגה א', הפלוגה של אלי גבע. אז חיים ברק. חיים ברק. אוקיי. אבל את חיים ברק אנחנו לא הכרנו כל כך, מפני שהוא הגיע לגדוד כשבועיים או שלושה לפני המלחמה. לפני זה המגד היה מצנע אמרם. וכנראה שזה מה שקרה במלחמה, שאנחנו לא הכרנו את המגד שלנו. אני הגעתי לגדוד 82 לאחר שהייתי קצין החזקה של חטיבה 7. אחר כך דוד ישראלי, סגן אלוף, זיכרונו לברכה, שהיה מגד 77, ביקש שאני אבוא אליו בתור קצין חימוש. שכנע את המח"ט, ואני עברתי להיות שם קצין חימוש, ברפידים. גדוד שעסק בעיקר בצמאפים, לא בבטש. גדוד של קהלני. לא. 77, הגדוד של קהלני. 77. הגדוד שאחר כך קהלני היה מגד, כן. בכל אופן, אחרי שסיימתי את התפקיד שם, התפנה תפקיד ב-82, ומצנה, שכבר הכיר אותי גם ממפקדת הגדוד,
ביקש שאני אבוא ויהיה הקצין חימוש שלו. הוא ביקש וקיבל, ואני באתי, הגעתי בפברואר 73, פברואר 72, הגעתי לגדוד 82, ולמעשה עשיתי שירות של שנתיים בגדוד 82, עד שהשתחררתי מהצבא. השתחררת ב? אני השתחררתי אחרי מלחמת ההתשה ברמה באפריל 74. רגע, עכשיו, מתי אתם הכרתם אחד את השני בפעם הראשונה במסגרת גדוד 82? אני פברואר 73. כן, הכרתי את קצין החימוש שלי כשהגעתי לגדוד, היה לי איתו רעיון, אני חושב. כן. והוא עשה עליי רושם ממש טוב, וקלטתי מההתחלה שהוא בחור מאוד נחמד ומאוד עדין. עכשיו, מילה אחת, מה הבדל? ומאז התאהבתי בו, דרך אגב. קצין חימוש הוא קצין מטה, שאחראי על כל נושא החימוש בגדוד, כולל תחמושת. ממם החטג מתרכז במחלקה מסוימת, שבעיקר של כלי רכב ערקים, כל מיני דברים כאלה. מכונאי רכב, חשמלאי רכב. האם ידעתי משהו? האם שמעתם משהו? האם אמרו לכם משהו? כלום. טוב. ממש כלום. הידיעה על שמשהו עלול להיות, עלול לקרוא, אני יכול להגיד לך את זה שאני ביום השני של ראש השנה, לפני יום כיפור, אני קיבלתי הוראה להגיע לגדוד. באמצע ראש השנה. הגעתי לגדוד ובעצם אנחנו עלינו, כל הממפאים עם קציני המטה, לרמת הגולן, לצורך דבר אחד, מדידת טווחים לתותחים והכרת שטח. שבוע או עשרה ימים לפני, זה היה ראש השנה, ביום השני של ראש השנה, אני הייתי בבית בחופשה, קיבלתי הוראה לרדת ולהגיע בדחיפות לגדוד. הגעתי, ואז ינוש, יחד עם קציני המטה של הגדוד שלנו, אני לא זוכר מי עוד היה שם, עלינו לרמת הגולן עם כלי רכב, כדי להכיר את האזור. עוד פעם, הממפאים עשו את שם בדיקות של מדידות טווחים לכל מיני מוצבים, עליהם הם היו אמורים להגן. והיה לנו ידיעה כזו כללית, אבל לא הייתה כוננות במובן של חבר'ה לישון עם נעליים. רוב ההתרשמות שלנו היה שמדובר בעוד יום קרב, וגדוד 82, שהוא היה גדוד מתכלי, לפחות עד מלחמת יום כיפור, מה שאני יודע, היה גדוד שהיה רגיל כבר להיות מוקפץ. על מובילים, לקבל טנקים, כל הפטנטים האלה היה רגיל לעלות. הדרך ממחנה נתן לרמה הייתה מוכרת לי עד היום, אני אומר, כמה פעמים עברתי פה עם טנקים. שירות רגיל, אנחנו כחיילים לא עודכנו ולא סיפרו לנו שיש משהו שעומד לקרות או... ממש כלום. ממש כלום. אנחנו עלינו לרמה ביום שישי. בבוקר. בבוקר, איטיס, בצהריים זה היה. שתיים בצהריים. בדיוק, איטיסו אותנו משדה תימן, נחתנו במחניים. המרינו מחצרים, שזה ליד באר שבע, עלינו על הרקולסים, עד כמה שאני זוכר. נכון. ובעצם נחתנו במחניים. אנחנו במחנה פילון, סליחה על הביטוי, אנחנו לא קיבלנו טנקים, קיבלנו עגלות. כשהגענו לשם, זה היה כבר אחרי צהריים, יום שישי אחרי צהריים, והפלוגה של אלי גבש, פלוגה א' של גדוד 82, קיבלנו את ה-11 טנקים, כשניסינו לזוז איתם, אז איזה חמישה או שישה טנקים לא הניעו בכלל. ואז היינו צריכים לעבוד. פילון. עבדנו במחנה פילון, עבדנו כל הלילה שם, הוצאנו מנועים, החנפנו סטארטרים, החנפנו דינמו. וזה היה, אנחנו התחלנו את המלחמה בעצם במינוס של שינה. כי יום שישי בלילה כבר אנחנו לא ישרנו כל הלילה. עלינו על מובילים בבוקר של יום שבת. הגענו לסינדיאנה בערך בסביבות השעה 10 או 11 בבוקר. ופרסנו רשתות הסוואה, קיבלנו את הנגמה שלנו. כל הציוד היה עדיין מחוץ לנגמש. לא היינו מאורגנים, ואז בשתיים התחילה ההפגזה. ברוך. אנחנו טסנו, כפי שהרצל תיאר, מחצרים לצפון. מי זה? כל הממפאים, כל הטנקיסטים, קציני המטה, וחלק מהחוליה הטכנית הגדודית. כלומר, לי הייתה חוליה של בעלי מקצוע בוחנים,
שהם הלכו איתי. כשהגענו לשם, לפילון, בעצם כפי שהרצל תיאר, קיבלנו כמעט שלדים של טנקים. רובם לא היו תקינים. אני כבר לא מדבר על זה שלא היה להם זיווד. ובעצם נדרשנו, צריך לזכור שזה מדובר, בסביבות השעה 4 אחר הצהריים, 4-5 אחר הצהריים, כשכבר יום כיפור. מה זה יום כיפור במדינת ישראל? הכל סגור, גם הצבא סגור. ואני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. היו צריכים חלקי חילוף. זה התפקיד שלי היה יחד עם ממם חתג. מאיפה לוקחים חלקי חילוף? היה לכם מישהו לדבר מאנשי הבסיס? לא היה לנו לדבר עם אף אחד. לא רק זה, כמו שנהוג בצבא, משאירים, גם ביום כיפור, משאירים סמל תורן, קצין תורן, נגד תורן. הגעתי למחסנים שם בפילון, מחסנים שהיו שם חלקי חילוף הכל, ואמרו לי, שמע, תביא הוראת ניפוק. אני לא רוצה לקלל, כי אנחנו בטלוויזיה, אבל בקיצר היו לי שני חבר'ה טובים מאוד, חזקים גם, עם לומים, פשוט פרצו את המחסנים, ולקחו כל מה שנדרש, קחו, מה שצריך. וזה מה שבעצם סייע להרצל ולחבורה גדולה של בעלי מקצוע שהיו איתו, בעצם להשמיש את הטנקים, לזווד אותם, ואז התחילה כל טנק בעצם שהיה מוכן, מזווד עם פגזים וכל הדברים האלה, נשלח. אם היה מוביל, עלה על מוביל. אם לא היה מוביל, כי לא היו מספיק מובילים בהתחלה, תעלה על הסחלים, אתה יודע את הדרך. ככה הם עלו, טנק אחרי טנק. הייתי עם שני טנקים אולי, אני לא ישבתי ועקפתי. אבל בכל אופן צריך להבין שהגדוד השאיר, גדוד 82, השאיר במחנה נתן, עשרות טנקים אחרי טיפול 50. אחרי כל הבדיקות, כמו רכב פרטי היו מלוקקים. אני עליתי במטוס ביום... לא, הגעת לפילון. למחרת, באותו זמן כשהרצל הגיע, בסביבות שעה 10, 11, 12 בבוקר. אז אינדיאנה, כן. הוא צפונית מזרחית לנפח. לא, עלינו דרך גשר... בנות יעקב. איך התחילה המלחמה? אצלנו אנחנו כ-10 דקות או רבע שעה לפני שהתחילה המלחמה, אנחנו קיבלנו את הנגמה שלנו. וכל הציוד היה עדיין מפוזר על הרצפה, גם המקלעים, גם הכלי עבודה, גזי כלים שלנו, הכל היה בחוץ. לא, בכלל לא, כלום. הטנקים היו תחת רשתות הסוואה והייתה שלווה שנטי כזה. הכל היה בסדר. הקצינים, או הממפ, גם לא היה שם, כי הוא נקרא לקבוצת פקודות. קבוצת פקודות, נכון. אצל יאנוש. לא, לא. לא, לא, הממפ של הפלוגת טנקים. אלי גבע. הוא לא היה בכלל בשטח כינוס שם, ובחמים התחילה הפגזה רצחנית, גם הפגזה רצחנית וגם מטוסים מיג-17 ומיג-19 שירדו עלינו מכל הכיוונים, והשדה התחיל לבעור שם, ורשתות ההסוואה התחילו להידלק שם, רשתות הסוואה של הטנקים, ואז אני זוכר את התמונה הזו עד היום, אני רואה את אלי גבע מגיע עם הג'יפ שלו בנסיעה מטורפת, והוא צועק לכולם, חבר'ה, תסירו את הרשתות הסוואה, ואנחנו נעים מיד. ואנחנו זרקנו את כל הציוד שהיה לנו בחוץ מפוזר, זרקנו לתוך הנגמש ככה, בלי לשים לב איפה ומה ומו, הכל, גם המקלעים, מקלע 05, שני מקלעי מק שהיו בהם, צריכים להיות מותקנים, הכל זרקנו ככה לתוך הנגמש, והתחלנו לענוע אחרי... אני הייתי שם, כי המשכנו להשמיש את הטנקים, לתקן כל מיני תקלות וכל מה שקשור. אני לא הייתי בקבוצת הפקודות, שהייתה במרחק של, לא יודע מה, פחות מקילומטר מאיתנו. הקבוצת פקודות הייתה מול מחנה נפח, יש שם עד היום איזשהו כפר סורי נטוש, ששם הייתה ממוקמת, היה ממוקם גדוד 77, ושם יאנוש עשה את הקבוצת פקודות, נדמה לי גם מפקד האוגדה רפול היה שם, זה מה שאני יודע. מכל מקום, ברגע שהתחילה ההפגזה, היינו בעיצומם של העבודה. היינו עבודה להכין. כאשר בראש, באיזשהו מקום מאחור, ברור שיהיה משהו בסגנון יום קרב כזה. גם כשהתחילה ההפגזה, אני לפחות יכול להעיד שלא חשבתי שזה מלחמה. במובן הרחב כפי שהתפתח. ואז בעצם... ניתנה, הטנקים התחילו לנוע בצורה כפי שהרצל מתאר.
הגיע ממפה, אסף את כל האפרוחים שלו, אתם הייתם פלוגת אמפה, אסף את כל יחידות נכון. אמפה, קדימה אמפה, קדימה אחריי. לא הייתה גם תוכנית, לא הייתה תוכנית. אני יודע שלא הייתה תוכנית. אני כן יודע שגדוד 82, תוך כדי, בשעות האלה, בשעה, שעתיים האלה, של פרוץ המלחמה, שתי פלוגות הועברו צפונה יותר, ושתי פלוגות, יחד עם המגד, חיים ברק, ויחד איתי, שאיתי איתי זה הייתה הוא גם הרופא הגדודי, ועוד כל מיני אנשי מטה, בעצם ננו שיירה של נגמשים, אחרי שתי הפלוגות, פלוגה א' ופלוגה ב'. היינו במוצב 112 שם בסביב, על יד תל עזקה שם. כן. אני מאוד נזהר, כי רק לפני חצי שנה הייתי ברמה, עם אשתי, ואני אומר לה, בתל סאקי, אני אומר לה, פה היינו, מפה הוצאנו את השיירת רפאים. בסוף זה היה בתל פארס, 5 דקות משם. אבל הכל נראה דומה, אחרי, בוודאי אחרי כך הרבה שנים. הרצל היה יחד עם הפלוגה, עם פלוגה א', נאו לכיוון חושניה. אני גם כן נעתי לכיוון חושניה, אבל לא היה לי, אני הייתי עם נגמשים, לא היה מקום שאני אכנס ועמוד בין הטנקים. זה הרי פשוט לא הגיוני. אני בעצם הצבתי את הכלים שהיו לי 3-4 נגמשים על ציר הנפט עם לכיוון חושניה. סדר גודל, משהו כמו 3 שעות אחרי פריצת המלחמה. אנחנו שמענו רעש של שחלים שלא התאים לשחלי השוט. אני חושב שיותר הסתמכתי לאנשי המקצוע שהיו מכונאי טנקים וכאלה ששמעו את זה שעות על גבי שעות. גם הבקפיירים של הפיראנים. הנה בדיוק. נכון, הנה, הבקפיירים בטיראנים. נכון, הנה, אתה רואה. עד היום אני זוכר את זה. מה שיכולתי לעשות, לא היה לנו הרי משהו טילים או משהו נגד הטנקים. האפשרות היחידה היה להגן על האנשים, ובעצם נתתי הוראה לכולם לרדת מהכלים, יחד עם רימונים, יחד עם המקלעים, ובעצם לכאורה נטשנו את הנגמשים. עכשיו, איפה התמקמנו? למזלנו הייתה שם חפירה של תעלה, תעלה חפורה של בזק, שבעצם האנשים נשכבו שם, חלק החזיקו רימונים, חלק את המקלעים, והמתנו. אני חושב, עברו דקות, אבל דקות ארוכות מאוד, ששומעים שהרעש והבקפיירים האלה מתגברים, ואז אנחנו רואים, ככה מציצים מעל התעלה, רואים טיראן, נדמה לי T-62, יצא מהניילונים, חדש חדש, כל המדפים סגורים, אנטנות סקורות, נע לכיוון של השיירה שעמדה על הכביש, ובעצם הוא גם לא יכל לעבור, כי הוא היה צריך לרדת אחרת, לבולדרים. ואז הוא התקרב, נעצר, כמה דקות שומעים את המנוע במרחק של 3-4 מטרים בקו אווירי, לא יותר. ואנחנו מעריכים שאו שהוא פחד או שהוא התבלבל. אתם הייתם בתעלה. אנחנו היינו בתעלה, אנחנו לא יודעים מה הוא חשב. בסופו של דבר, אחרי כמה דקות ארוכות מאוד, הסתובב, ונסע חזרה דרומה לכיוון חושניה. אני לא הייתי באזור. הוא היה, בשטח עם הפלוגה. אנחנו קיבלנו פקודה לנוע אחרי הטנקים. כן, כן, אנחנו נענו אחרי הפלוגה שלנו כמובן, ואלי גבע נתן לנו פקודה לא להיות בקו אחד עם הטנקים, אלא לנוע בטווח של 100-200 מטר מאחורי הטנק האחרון. אדי גבע עם הפלוגה, הם נסעו לכיוון הגבול ועלו, תפסו עמדות, אני חושב, אני לא זוכר את זה כל כך, אבל זה היה בסביבות תל עזקה או מוצב 112 משהו כזה, ואנחנו קיבלנו רע לעמוד כ-500 מטר מאחוריהם, בשביל לא להיות חשופים לאש. ושם הגענו ועמדנו, וזהו, חיכינו. ושמענו וראינו את כל ההפגזות ואת כל המטוסים שעוברים מעלינו. שמענו הרבה קולות, ראינו את כל הפטריות עשן, ראינו טנקים, ועמדנו וחיכינו שם. הרבה מה לעשות לא היה לנו. וחיכינו שם, והזמן התחיל לעבור, והחושך התחיל לרדת. אחרי המפגש הזה שהיה לנו עם ה-T-62, היה ברור לי שלהמשיך לעמוד שם על ציר הנפט,
לכיוון חושניה, זה לא המקום הטוב. ואז בעצם העליתי את כולם לכלים, וחתכתי באיזשהו שביל שהכרתי אותו מעבר, לכיוון כביש 98 שהוא מזרחית, אוקיי, כביש הצפון של חמאס, שהוא מזרחית לציר הנפט. 3 דקות של נסיעה, אני רואה מצד ימין שלי, דרומה אליי, אני רואה שיירה בלתי נגמרת של טנקים סורים, זיהיתי אותם גם עם הפנסים הכחולים, עיני חתול הכחולים, וכמו שאנחנו רגילים, אנחנו מדווחים לאחור. אנחנו דיווחנו, ואז אני מדבר עם חיים ברק, ואז הוא חוזר אליי, אני אומר לו 10, כאן 19, ככה וכך. חוזר ואומר לי, אחרי איזושהי דקה, אומר לי, שמע, אתם טועים, אין שם כוח סורי, אתם מדמיינים. עכשיו אנחנו, אם הייתי לבד, הייתי אומר כנראה שכן אולי, אבל כשהיו מסביבים מספיק אנשים שרואים את זה עין בעין, אבל לא היינו צריכים לחכות הרבה. אחרי זמן מאוד קצר, הסורים קלטו אותנו, פתחו באש, אני נתתי הוראה גם במקביל להתחיל להגביר מהירות, לנסוע מזרח על כיוון כביש הצפון, כביש 98, והחייל שהיה מאחוריי, חטף בגב ונפל לתוך הנגמש. אני במשך 50 שנה הייתי בטוח שהוא הרוג, פגשתי אותו לפני כמה חודשים, הוא נפגע קשה. בועדנה, שלמה בועדנה, היה חמש צריח, בקושי 5 חודשים בצבא, נפצע קשה, היה למעלה משנה בבתי חולים, ואחר כך עשה קריירה ביטחונית מאוד מעניינת, אני לא יכול לפרט אותה פה. בימים הראשונים הייתה מלחמת תנועה, לא היה זמן, כי היינו בנסיגה בעצם. מה שהרצל מדבר זה על שלב הבלימה בעצם. שלב הבלימה התקלקל, התקלקל, נגמר, אתה לא יודעת מימינך ושמאלך. נכון. אני יכול להעיד אצלי, מכל ההפגזה, פתיחת המלחמה הפתאומית והיקפה, אצלי היה גם כן, היו עוד קציני מטה, דוגמת הרופא הגדודי, איין כהן, דוקטור איין כהן, הוא גר באלקנה, באלקנה הוא גר. מכל מקום, אלמלא הרופא הגדודי הזה, שהיה איתי, אז א', הבחור שנפצע, שלמה בועדנה, הוא לא היה איתנו היום, זה בוודאות, זה כבר אימתנו לפני מספר חודשים, והיו גם לא מעט פצועים, כי אנחנו למחרת אותו מפגש עם ההפגזה של הטור השריון הסורי, אני הגעתי לתל פארס, ובתל פארס פגשתי שם נחלאים מגדוד 50, פגשתי טנקיסטים, נדמה לי שגם טייס אחד שנפל והגיע איכשהו לשם, ובעצם הרופא הזה הוא טיפל בחלק מהפצועים שהיו שם, שהיו במצב מקסימום חבושים, אבל לא היו אינפוזיות, לא היה שום דבר, והוא טיפל, אני לא יודע אם מישהו יכול לזכור, או זהו, אם הוא חי, אם הוא זוכר, אבל לדעתי הוא הציל לא מעט אנשים בזכות הידע, וגם דברים שהיו לי בנגמשים, מציוד רפואי כלשהו. זה היה ביום הראשון של המלחמה, בערב הראשון של המלחמה, ביום שבת בערב. כשעמדנו וחיכינו אחרי הוראה שקיבלנו מאלי גבע לא להתקדם ולהיות חשופים לאש, אז תפסנו מחסה מאחורי איזה גבעונת קטנה, ועמדנו וחיכינו שם. כשחיכינו, החושך התחיל לרדת, ואז התחלנו לשמוע רעשים מצד ימין שלנו, שזה כיוון דרום, שזה תל פארס, רעשים של בקפיירים, והבנו שזה טירנים, ואז התחלנו לראות גם כן, והבנו שאנחנו בעצם מוקפים, כי הם כבר היו בעורף שלנו. עשרות כלים כבדים עם עיני חתול נסעו מאחורינו, והבנו שאנחנו במצב לא סימפטי. אני לקחתי את המכשיר קשר ביוזמתי, ודיווחתי לממפה, ואמרתי לו, קודקוד אמפה, אני לא יודע מה קורה אצלך, אבל בעמדה שאנחנו נמצאים בה, מימיננו, מכיוון דרום, יש שיירות ענקיות של כלים עם עיני חתול שנעות לכיוון שלנו, שהן נמצאות כבר בעורף שלנו. ואז הוא ענה לי ואמר לי, זה לא יכול להיות כי אני סוגר את כל הגזרה, ושום טנק לא עבר מהצד שלי. ואז אמרתי לו, יכול להיות שאתה צודק, אבל הם לא באים מהכיוון של החזית שלך. הם באים מדרום,
הם באים מכיוון תל פארס. אז הוא אמר לי, אוקיי, אני לא יכול לעשות שום דבר בנושא, אבל אני רוצה רק להזהיר אתכם שכנראה שזה לא רק טנקים, אבל יש גם הרבה אנשי קומנדו שמסתובבים בסביבה, אז תשמרו על עצמכם. הוא באמת לא שיפר לנו את המצב רוח עם, עם הסיפור הזה, אמרנו, טוב, אז אין לנו מה לעשות. והמשכנו לעמוד ולחכות. בשלב הזה, בגלל שלא ישנו לילה לפני, אני הייתי ממש עייף כבר. ואז ביקשתי מדני הרשקוביץ, שהוא גם היה מכונאי טנקים, והוא עמד לידי בנגמש. אמרתי לו, דני, אני מוריד את הראש קצת, אני יורד למטה ככה לסגור, לעצום עיניים לכמה דקות. אמרתי, זה בסדר, הרצל, כי שאר החוליה ישבו למטה. הם גם היו עייפים כמובן, כן? היו רק הטכנאי קשר שעמד למעלה, דני הרשקוביץ שעמד למעלה, ואני עמדתי למעלה, אבל כשביקשתי ממנו, אז הם נשארו שתיים למעלה והשאר ישבו למטה. ואז הוא אמר לי, בסדר, אין בעיה, אם יקרה משהו, אני אעיר אותך. והתחלתי לנמנם. אני לא יודע כמה זמן זה ארך, אבל 10 דקות, 20 דקות, אני לא יודע כמה בדיוק. ופתאום שמעתי רעש של טנק שהוא ממש קרוב אלינו, עם בקפיירים. ואני שומע את שני החבר'ה שעומדים למעלה, וואו, זה טנק סורי, זה... אני מרים את הראש, ואני רואה 10 מטר מאיתנו, מהנגמה שלנו, טירן שעומד עם הקנה עלינו. וואי. אמרתי להם, חבר'ה, זה טנק סורי. כשאני אומר להם את זה, פתאום אני רואה חייל סורי שהולך ברגל ומתקרב. כן, טנקיסט עם הקסדה שלו, הוא היה עם הקסדה. הוא מתקרב, והוא עמד על יד הנגמה שלנו, ואני עם הראש עם מעטה לוחמים ככה מסתכל עליו, והוא מסתכל עליי, ואני אומר לו, שובידק, שובידק בערבית זה מה אתה רוצה? כי אני דובר ערבית מהבית. הבנתי מה, איך לדבר איתו. וזה בא לי ספונטנית. אז כשאני שואל אותו שובידק, אז הוא ענה לי שהוא מהצבא הסורי, והם באו לקחת אותנו בשבי. התשובה שלי הייתה, מעלש, תן לשוויה. אין בעיה, תחכה קצת. זו הייתה, ירדתי למטה, פתחתי את הרינטרט של הסרבן טנקיסטי, מיליתי לעצמי רימונים, שמתי לי את הנשק, וצעקתי לחבר'ה, חבר'ה, הם רוצים לקחת אותנו בשבי, אני לא הולך איתם. אני פותח את הדלת של הנגמש מאחורה, ובורח, כי הדלת... החזית הייתה לכיוון ההוא, והטנק היה בכיוון ההוא. חשבתי לעצמי, אני פותח את הדלת מאחורה, הם לא יראו אותי. בורח מהדלת האחורית. ובורח מהדלת האחורית. אמרתי להם, אני מכיר את הרמה, כי תפסנו קף 3 חודשים לפני זה. אני ישבתי במוצב 104. גם על זה יש לי סיפור. אם יהיה לנו זמן, אני אספר את זה, וזה עם שגריר ישראל בהולנד, אבי סיראון, שהוא לחם בחטיבה 188. הוא היה ממם. לא משנה. אמרתי להם, אני פותח את הדלת האחורית ובורח. כשעשיתי את כל הפעולות האלה, ברגע שרציתי לפתוח את הדלת, שמעתי את הטנק נותן גז. אז הסתכלתי, יצאתי עוד פעם וראיתי אותו עוקף אותנו, ומתחיל להתרחק מאיתנו לכיוון צפון. אני מסתכל עליו ופתאום אני רואה שהוא מתחיל לצודד עלינו את התותח. הבנתי שהוא במקום לקח אותנו בשבי, הוא רוצה לשלוח אותנו עם ארון מתים הביתה. וצעקתי לחבר'ה, חבר'ה, אנחנו מקבלים פגז עכשיו. ובלי לחשוב הרבה, שלפתי רימון, קפצתי על הנגמש, שמעתי על הנגמש. הוא התחיל להתרחק, הוא היה בטווח של 15 מטר אולי ממני. וזה היה חושך, כן? הוא מצודד, אז... הכיפת מפקד הולכת לא בצורה ישרה ככה, אלא היא מסתובבת בצורה כזאת. ואני שולף את הרימון ואני זורק אותו בצורה קשתית. פיקה של הרימון התפוצצה, חשבתי שזה רימון נפל. אז דני הרשקוביץ צועק לי, אומר לי, הרצל, שכב הרימון. הנפץ, כן. הרימון מתפוצץ, שכב. והוא זרק אותי ככה, דחף אותי וקיבלתי מכה עם הסנטר ככה על הנגמש. אבל לא ראיתי שום פיצוץ. פתאום אני שומע פיצוץ עמום, ואני מסתכל על הטנק. אני רואה שהצידוד הפסיק, ועולה לו ארובת עשן אפור. כמו, ממש כמו, כמו ארובה של רידינג. וואו, הרימון נכנס בפנים.
מהכיפת מפקד, הוא נכנס בפנים. הפעם האחרונה שזרקתי רימון זה היה בטירונות, וזו הייתה הפעם היחידה שזרקתי רימון. עלה השן מהטנק, ואז במקום לנסוע רגיל, הוא התחיל לקרטע, הוא התחיל... הנהג נפגע. הנהג גם נפגע. ואז תפסתי עליו אומץ. אמרתי, אם הוא ככה, אני הולך לעצור אותו סופית. קפצתי מהנגמש והתחלתי לרוץ אחריו. והוא נוסע ואני רץ אחריו, וכל 20 מטר אני זורק עליו רימון. כי הטירנים הם מחלי דלק בחוץ. אמרתי, אני חייב לפוצץ לו איזה מחל דלק, שהוא יעצור וזהו. ורצתי אחריו איזה 500 מטר. לא יודע איזה, 4-5 רימונים. היה לי כיף לזרוק את הרימונים האלה כנראה. והוא נוסע ואני זורק עליו רימון ונשקע, וזורק עליו רימון ונשקע, והוא ממשיך לנסוע. אחרי איזה 500 מטר הוא נעצר. כשהוא נעצר, גם אני עצרתי. את האמת, פחדתי להתקרב אליו. דבר פסיכי. ואז עצרתי והסתכלתי עליו, ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי, ואמרתי, אתה יודע מה? בוא נחזור לנגמש. כשחזרתי לנגמש, החבר'ה שלי חשבו שאני איש קומנדו. ופוקס, הטכנאי קשר עם המאג, התחיל להרביץ צרורות. חשבו שהוא סורי. הוא חשב שאני סורי, אבל הוא לא כל כך מיומן, הוא לא חירליק, הוא כולה טכנאי קשר, אז הוא לא כיוון כמו שצריך, ואני רואה את הנוטבים ככה מגיעים אליי, וחיים, דני הרשקוביץ, עמד מאחר, אמר לו, אידיוט, בהרצל, מה אתה יורה? ואני עמדתי ככה איזה 20 מטר מהנגמש בהלם, אמרתי להם, חבר'ה, מה קרה, אתם רוצים להרוג אותי? בקטע הזה של כשדיברתי עם הסורי ואמרתי להם, חבר'ה, הם רוצים לקחת אותנו בשבי, אני אומר לטכנאי קשר, תתקשר לגבע ותגיד לו שעומדים לקחת אותנו בשבי, שידעו מה קורה איתנו. והוא עשה את זה. מי ששמע את זה, זה חיים ברק, המגד. וכשחזרתי לנגמש, פתאום אנחנו שומעים עוד רעש של טנק, פתאום אנחנו רואים טנק שלנו מהגבעה מדמעלה, איפה שאנחנו היינו צמודים אליה, והוא יורד ככה עם הקנה עלינו, ואז דני הרשקוביץ או פוקס תפס את המכשיר וצעק לו, זה תשע של אמפה, אל תירה, זה תשע של אמפה, אל תירה. אוקיי. ראו את ה-10 על הטנק, 10 ג'. אז הוא ירד מהטנק וראינו את המגד, והוא אמר, רגע, אני שמעתי שיש פה טנק שרצה לקחת אתכם בשבי, איפה הוא נמצא? אמרתי לו, הנה, הוא נמצא שם, המגד, הוא עומד 500 מטר מאיתנו. אז הוא הסתכל, הוא ראה אותו, אמר לי, אוקיי. עלה לטנק שלו, דפק בו בגז, והרגשתי כאילו שהשטן נעלם לי מול העיניים. החימוש עצמו, ממחלקת החימוש, נהרגו שני אנשים, אחד אלי אקיאן, שהוא היה מכונאי גנרטורים, מכונאי רחם, מכונאי גנרטורים, ויעקב סלע, שהיה נהג של מחלית, שהיה שייך לחימוש. הם נהרגו כאשר הם התנדבו, שני החברים האלה, זכרונם לברכה, הם התנדבו לעלות שיירה של דלק ותחמושת בפיקודו של שלומי סיפורי. הם בעצם, ברגע שהוא ביקש מי מתנדב, הם הרימו יד ובאו איתו. והם נפגעו, שניהם בבת אחת נהרגו, באשר הם היו עסוקים באחת המחליות באזור נפח, כשכבר העלו את השיירה, אחת מהמחליות שהם תקנו אותה, והכינו אותה לתדלוק טנקים בנגמשים, המחלית חטפה פגז, ואין מה להוסיף, שניהם בחלקיק השנייה נהרגו. זה היה בבוקר יום ראשון, אחרי ההתקלות עם הטנק. זאת אומרת, זה היום השני של המלחמה. אנחנו קיבלנו פקודה בגלל שהטנקים פשוט מאוד כבר סבלו מחוזר תחמושת והדלק עמד להיגמר, והיינו צריכים להגיע לתל יוסיפון, אני חושב, בשביל לתדלק ולתחמש. והגענו לשם, אבל הדרך לשם לא הייתה קלה, כי כל הדרך הייתה מוצפת בטנקים סורים כמובן. אבל אלי גבע נתן הוראה
לפלוגה, אבל מה זה פלוגה? נשארנו רק ארבעה טנקים מהפלוגה. נתן הוראה לא לראות סתם, אלא כל זיהוי של טנק אויב, הוא נותן את האישור לאיזה טנק לראות, בשביל לחסוך בפגזים. וככה זה היה. ונענו בתנועת מניפה, כשהנגמה שלי, אנחנו נענו על ציר הנפט, שני טנקים מצד ימין, שני טנקים מצד שמאל, לכיוון תל יוסיפון. ואז בדרך נפגע לנו טנק אחד, אני חושב שזה היה 2B, הוא חטף טיל, הוא חטף את כל הרסיסים מאחורה ונפל פנימה, ואנחנו עצרנו עם הנגמה שלנו, פינינו אותו, לקחנו אותו לנגמה שלנו, והוא שכב אצלנו כל הלילה, עד שהגענו לתל יוסיפון. כשהגענו למחליות של הדלק והתחמושת בתל יוסיפון שם, והיינו עסוקים שם לתדלק ולתחמש, אני ישבתי עם הזרנוק של הדלק על בנגמש בשביל לתדלק אותו, ופתאום ירדו עלינו שני סוחוי 7. סוחוי 7 מטוסים סורים שעשו חגו מעלינו בסיבוב אחד, בזיהוי, ואז הם ירדו עלינו בצלילה והתחילו להפציץ אותנו עם רקטות. לא חשבתי פעמיים, קפצתי ישר על כיפת מפקד של הנגמש ותפסתי את ה-05, וכשהסוחוי עבר אותנו אני ידעתי שהוא בא לעשות עוד גיחה אחת, ואמרתי אני אחכה לו עכשיו, וכשהוא יבוא אני לא אלך לכוון עליו, אלא אני אעשה מסך לפניו והוא ייכנס לזה כבר. וזה מה שעשיתי. עכשיו, את כל זה אני למדתי מסיפורים, כי הייתי חובב של מטוסים, של חיל האוויר, היה לי מנוי של ביטאון חיל האוויר, סיפורים ממלחמת וייטנאם וכל זה. אז היו הרבה סיפורים כאלה, שאמרתי, אני הולך לעשות אותו דבר, אני הולך פשוט מאוד לבנות מסך לפניו, והוא יבוא לזה. וזה מה שקרה. וכשהוא נכנס לתוך הצרור הזה, הוא היה ממש נמוך. ופתאום אני רואה עשן מהשורש השמאלית שלו, והוא נתן הטייה ונכנס בצל ההר והתרסק. כשהסתובבתי, לא ראיתי אף אחד מסביבי. כל הטנקים היו עזובים, הנהגים לא היו של הריואים. היחידי שהיה, אני מסובב את הראש, אני רואה את אלי גבע, הממפה, יורד מהטנק שלו בכבדות. ואז התחלתי לרקוד ואמרתי לו, המפה, פגענו בו, פגענו בו. ואז הוא קרא לי, אומר לי, הרצל, בוא אליי. ובאתי אליו, והוא אומר לי, אתה פגעת בו, לא אני. לא הייתי בטוח עם זה, חשבתי שאני מפנטז. אז התייעצתי עם ברוך וסיפרתי לו את הסיפור הזה. אמרתי לו, תשמע, יש עוד סיפור אחד שאני לא מספר הרבה. לא אמרתי את זה להרבה אנשים. אז ברוך אמר לי, אני שמעתי את הסיפור הזה לפני. ממי שמעת אותו אני לא יודע. אני כבר כמה חודשים עוסק במלחמה, לאחר 50 שנה, פשוט או הדחקתי או התעלמתי, לא יודע. ואני מגלה המון המון דברים שלא ידעתי אותם, אמיתיים, על אנשים, על אירועים. אני כן יכול לומר שיצאנו למלחמה הזו עם בלי הרבה, איך אומרים, יש עוד יום קרב. מה שהתגלגל, אנחנו פעלנו כמו שצריך, אנחנו פעלנו מה שנקרא תוך כדי תנועה, תוך כדי המציאות. אז אם כמו שהרצל מתאר, וזה מוכח ועובדתית, של הטנק הזה שהתקרב והוא הצליח להשמיד אותו, או שאני מספר על טירן שהגיע ואלמלא תושייה להוריד אנשים לתעלה, האנשים האלה לא היו, כולל אני, לא היינו קיימים היום, נקודה, אין פה עניין של אולי ו... ולכן גם הסיפור הזה שסיפר לי, אמרתי לו, לך תאמת את זה עם אלי גבע. אני לא הייתי שם. אגב, לגבי המרווחים, אנחנו כולנו היינו, אני מעריך ברדיוס של 2 קילומטרים, 3 קילומטרים מקסימום. כמה זה דרום רמת הגולן מאזור חושניה? 3 קילומטרים רדיוס, 4 קילומטרים. אני גיליתי דברים למשל, אני למשל לא ידעתי את המושג הזה של שיירת הרפאים. שיירת הרפאים בעצם, אני, שהייתי חלק מהאנשים שהיו בה, וגם, איך אומרים, עם הכלים שלי המסתי הרוגים, פצועים מכל מיני יחידות של צה"ל, בעצם זו שיירה שאף אחד לא ידע על קיומה. אני למלא בעצם הכנסים שהיו לאחרונה,
לא הייתי יודע, מיורי לי, אתה יודע מה זה שערת הרפאים? אני לא הייתי יודע. פארס, ביום השני, בסביבות השעה 4, 3, 4 אחר הצהריים, נכנסתי לבונקר שם, אני רואה הרוגים, פצועים, חירניקים, טנקיסטים, כל מי שהיה שם. ואז שהגיע עודד ארז, זיכרונו לברכה, שנהרג כאשר עלה על מוקש מאוחר יותר, בעצם המסקנה הייתה, אין ברירה, צריך להוריד את כולם למטה, לא חשוב מה המצב. אני רק עכשיו, במפגש שהיה לנו לפני שבועיים, אמר לי אחד החיילים שלי, אלי קווינט, אמר לי, ברוך, אתה לא זוכר שזרקת אותי מהנגמש לשבת בתוך סל צריח? אמרת לו, לא, אמרת לו, למה? הוא אומר, כי היו פצועים, אמרת לי, אין לי ברירה, אני מכניס פצועים לנגמש, ואתה, כשאתה בסדר, יושב על סל. זה באמצע הפגזה של מטוסים והכל. אז כך שאני, קשה מאוד לדייק בכל דבר ודבר, אבל אחרי שהרצל אימת את זה עם אלי, ואלי פגשתי אותו גם אישית וראיינתי אותו, אין לי ספק שהאירוע קיים והוא נכון. ואם אלי אומר שלא הוא פגע, אלא הרצל פגע זה הרצל. אז יש לנו פה איש חימוש, שהוא הוכשר להיות מכונאי רכב ומכונאי טנקים, שבעצם כתוצאה מאילוצים הפך להיות, איך אומרים, מייקל ג'ורדון של הרימונים והשחיל להשביט טנק. זה לא מופיע בדיוק בספרות מקצועית. וגם הנושא הזה של פגיעה והורדת סוחוי 7 או 9 במקלע 0.5, אגב אני חושב שזה מקלע 0.3, אבל זה כבר... לא, לא, 0.5. אני זוכר אצלי היו מאגים רק, אבל בסדר. לא, שתי מאגים ו-0.5 היה לנו. יש דברים שאי אפשר לדייק בדיוק, כן? כמו שאני לא זוכר בדיוק מה מספר הנגמה שלי. אבל אנחנו בהחלט רואים, הייתה שם. אני אגיד משהו אולי ככה בכללי. וזה באמת אחרי מחשבה, לא כדי לעשות, איך אומרים, אנחנו כבר בעשור השלישי לחיינו, עם ניסיון וכו'. אני חושב שכולם, ללא יוצא מן הכלל, זה לא חשוב אם זה נהג המחלית, שהתנדב לעשות מחליות בתוך הפגזה, כאשר היה איסור על חיילים לעלות לרמה, רק לוחמים, להצטרף. היה זה שלומי ציפורי, שלא היסס, אמר, אני מתנדב. הוא היה בסך הכל סגן משנה חצי שנה, בקושי. הרצל זלייט, מכונאים אחרים, חלקם עבדו תחת אש, ואני מדבר כל הזמן. בעיקר, כמובן, אחרי הפריצה. אני יכול לספר לך על חיילים, שאני ראיתי אותם במאור העיניים, הם גם סיפרו את זה, שמכונאים, חשמלאי טנקים וכו', שנכנסו לטנקים כדי להוציא חלקי חילוף, כשעוד חלקי גופות לא פונו. סיפרתי לך. וסך הכל המציאות הייתה שהרבנות הצבאית הייתה מבולבלת כמו כל הצבא. אני לא מאשים אותם, לא הכינו אותם. ולך תשלח בחור, שאני מעריך שהוא היה בגיל 20 מקסימום, ללקט אצבעות, ראש, ידיים. אגב, אני חוויתי באופן, זה בדיעבד נודע לי, יוחנן זורע היה שותף שלי לחדר במשך שנתיים. הבחור חטף טיל, תשמע, זה אדם שישנתי איתו יומיים לפני המלחמה באותו חדר. זה מדובר באמת, והוא היה קצין המבצעים, אני קצין החימוש, ישיבות מטה וכזה. אז זה מסוג הדברים של מה שמוגדר אחוות לוחמים, וזה לא משנה אם זה היה ברמה הגבוהה של מח"ט וגדונר. הסתובבתי עם הסיפור הזה הרבה שנים... הסיפור של הפלת המטוס. כן, הסתובבתי עם זה הרבה מאוד שנים בראש, לא סיפרתי את זה להרבה אנשים, וחשבתי לעצמי שאני מפנטז בעצם. עד שהגיעה ההודעה, הידיעה שאתה בא לרעיין אותנו, ואז התייעצתי עם ברוך, ואמרתי לו, ברוך, יש לי עוד איזה סיפור פיקנטי, שהייתי יכול לספר ליצחק בוצר. פיקנטי. אז הוא אומר לי מה, ואז סיפרתי לו את הסיפור של המטוס. והוא אמר לי, אני שמעתי על דבר כזה. לא יודע ממי, לא יודע מתי. למה אתה לא מתקשר לאלי גבע בשביל לשאול אותו? ועזרתי אומץ, ולפני שבוע שעבר התקשרתי לאלי גבע. אלי, שלום, מה שלומך? כן, עם מי אני מדבר? עם הרצל. הרצל, איזה הרצל? אמרתי לו, 9 של אמפה. מה שלומך? מה נשמע? וזה. אמרתי לו, וסיפרתי לו, אמרתי לו, אלי, תשמע, יש לי משהו בראש מהמלחמה ששנינו ביחד חווינו, אני לא יודע אם זה אמיתי או שזה סתם פנטזיה שלי. אז הייתי רוצה לספר לך את הסיפור, ואתה תגיד לי אם זה קרה באמת, או שאני סתם מפנטז לעצמי, ובניתי לעצמי איזה תסריט שמצא חן בעיניי.
הוא אומר לי, ספר, והוא, אתה יודע, בדיבור שלו הוא כזה אדיש, הוא נשאר כזה, כל הזמן הוא היה כזה שקט. הוא אומר לי, ספר, אני אקשיב. וסיפרתי לו את הסיפור כמו שסיפרתי לך עכשיו, והוא היה בשקט, והוא הקשיב. כשסיימתי לספר, הוא אומר לי, הרצל, כל מה שסיפרת זה נכון וזה קרה. ויש לי עוד דבר להוסיף, ככה הוא אמר לי, ברוך. הוא אומר לי, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אתה היית על הכיפק, היית בסדר אז. ככה הוא אמר לי. אני השתחררתי מהצבא באפריל 74. כבר באזור המובלעת הגיע לאחד התחקירנים של הצבא, ואחרי שגמר לתחקר אותי, גם נתן לי כרטיס ביקור, ואמר לי, תשתחרר, תבוא אליי, אני אתן לך עבודה. הציע לי עבודה. אני מבקום ירדתי, עדיין עם הג'יפ ועם הנהג שהיה לי, ובסופו של דבר אני השתלבתי בעבודות הנדסיות, עבודות עם כלים כבדים מסוג זה. בזה תקופה פתחתי גם חברה פרטית שעסקה בעיקר בנושא של בעיקר של עבודות הנדסיות, בדגש על פיצוצים הנדסיים. הייתי מעורב בפיתוח כל הנושא התשתיות, הכנת הקרקע במעלה אפרים, אבל רוב העבודה הייתה מרוכזת באזור המחצבות בגדה המערבית. אחרי כשנתיים כאלה סגרתי את העסק, נסעתי לארצות הברית, שהייתי שם כשנה וחצי, גם בעניינים טכניים. וכשחזרתי לארץ ב-78, אני חזרתי בעקבות המהפך שקרה פה בארץ, עליית בגין לשלטון וכו'. ובעצם השתלבתי בארגון ציבורי ששייך היה אז במשרד הסעד, במרכזי שיקום לנכים. במשך 40 שנה אני ניהלתי מרכזי שיקום באזור מחוז ירושלים ומחוז תל אביב, ופרשתי לגמלאות בשנת 2017. בשלבים המתקדמים יותר של המלחמה, זה היה בשבוע השני, אני חושב, אנחנו שמענו על מקרה מאוד עצוב של חוליה טכנית מחטיבה 188 שנפלה בשבי בחושניה, והסורים פשוט שחטו אותם. עכשיו, בחוליה הטכנית הזאת היו למעשה שני חברים שלי. האחד הוא יואל שליט, שהוא אח תאום של נועם שליט, והשני הוא דניאל זגורי. השני חבר'ה האלה למדו איתי ביחד בפנימיה הצבאית, וישנו ביחד באותו חדר כל התקופה של הפנימיה, כל התקופה של הלימודים, של יותר משנה וחצי. ואיתנו ישן גם ארנון קהלני, שהוא אח של אביגדור קהלני. ואז כששמעתי, הם בעצם נרצחו, ואז החלטתי שאם נופל בידיי שבוי סורי, אני מחסל אותו פשוט. ונפל בידיי שבוי סורי. וזה היה עם שלומי ציפורי, בשבוע השלישי של המלחמה, משהו כזה, אנחנו נוסעים שם בשטח, פתאום אנחנו רואים מישהו שצץ לנו משום מקום, עם עדיין מורמות למעלה, ואז הבנו שהוא סורי. התקרבנו אליו, לקחנו, עצרנו, ודיברתי איתו בערבית. אמרתי לו, מי אתה, מה אתה, מה אתה עושה פה? וזהו, הוא אומר, אני מהצבא הסורי ואני רוצה ליפול בשבי, תיקחו אותי. אמרתי לו, יפה מאוד, בוא, אני חיפשתי אחד כמוך כבר כמה ימים. ואז שלומי רצה לקחת אותו בנגמש, ואמרתי לשלומי, לא, אנחנו לא לוקחים אותו, הוא שלי עכשיו. ולקחתי אותו, צעדתי איתו איזה 20 מטר מהנגמש, הכנסתי אותו לאיזה מחפורת שהייתה שם, לקחתי את הנשק שלי עם האוזי, העמדתי אותו בטווח של, ושלומי שאל אותי, מה אתה הולך לעשות איתו? אמרתי לו, אתה תראה כבר את התוצאה. דרכתי את הנשק,
הייתי בטווח של אולי 3 מטר ממני, הוא היה בטווח של 3 מטר ממני, והוא הסתכל עליי והוא ידע שהמוות מתקרב. והעיניים שלו התחילו להתגלגל בצורה כזאת שהוא... זהו, הוא ידע שהוא הולך למות עכשיו. וכיוונתי את הנשק עליו, ורציתי לראות בו, והאצבע לא זזה לי. קיבלתי שיתוק. ממש. לא יכולתי. רציתי לראות בו ולא יכולתי לראות בו. שלומי לא ראה אותנו, היה בנגמש מאחורה. ואז, מעצבים, לקחתי את הנשק וזרקתי אותו, והתחלתי לבכות, וחזרתי בחזרה לנגמש. ושלומי שואל אותי, הוא אומר לי, מה עשית לו? איפה הוא? אמרתי לו, הבן זונה נמצא שם עוד למטה. ואיפה הנשק? אמרתי לו, הכל למטה. אני אמרתי, השתגעת? הוא אומר לי, טוב, ראינו אותו, הוא התחיל לבוא עוד פעם. הוא אומר לי, לא עשית לו כלום, אמרתי לו, רציתי להרוג אותו, אבל אני לא יכול. ולקחנו אותו איתנו לנגמש, ובנגמש הוא חטף קצת מכות מהחבר'ה, ושלומי שמע את הצעקות האלה, אבל הוא לא עשה כלום ולא עבר שום דבר, עד שמצאנו, עבר לידינו איזה נגמש של מילואימניקים, ושלומי אמר להם, יש לנו פה שבוי סורי, ואמרתי לשלומי, שלומי, תעיף אותו מהנגמש, אני לא יכול להסתכל עליו כבר. ואז מסרנו אותו למילואימניקים, ובזה נגמר סיפור. השתחררתי מהצבא בשנת 77, אחרי 2 שנים של קבע. מה עשית מאז? מאז, אחרי כל המאורעות שהיו וקרו, הסתובבתי כמו זומבי איזה שנה שלמה באזרחות, והחלטתי לנסוע לטייל קצת באירופה, ונתקעתי בהולנד ל-40 שנה. אחרי בשנת 80 פתחתי לי שם עסק, בשנת 82 הכרתי את אשתי היקרה, והקמנו משפחה. עכשיו אנחנו גרים פה, אנחנו עשינו עלייה לפני כמעט 2 שנים. חזרנו, אנחנו בארץ. אשתי, נילי, הכרתי כשבאתי לעבוד, אני כבר הייתי נשוי. הכרתי אותה כשבאתי לעבוד בתור איש שיקום, במרכזי שיקום. ולפני 20 שנה אנחנו התאחדנו, כאשר יש לנו יחד 5 ילדים. 5 ילדים משותפים? לא, כל אחד. לה יש 3 ילדים, לי עוד 2 ילדים. יש לנו יחד כל אחד 6 נכדים, סך הכל 12 נכדים מגיל 6 עד 26. חלק מהם כבר סיימו צבא ועושים כבר מילואים. ממש לא, לא. אנחנו פנסיונרים משתדלים במשרה מלאה. ועכשיו מגויסים כמובן לטובת המדינה בכל מה שניתן. אינגה. אני פגשתי את אינגה אצלי במסעדה, כשהגעתי להולנד, אני המרתי למעשה ופתחתי לעצמי מסעדה. מסעדת גריל שלמען האמת, אם נאמר את האמת, אז זה היה בינגו מההתחלה, הצלחה מסחררת, והיא הייתה אחת הקליאנטיות שבאה לאכול אצלנו. וכשראיתי אותה פעם ראשונה, חשבתי לעצמי, וואו. נחמדה. וככה הכרנו, ו... יש לכם ילדים? יש לנו 4 ילדים. כולם נולדו בהולנד, התחנכו בהולנד, גמרו את ההשכלה הבסיסית שלהם, שזה כולל יסודי ותיכון וחלק אוניברסיטה גם בהולנד, ואז 3 מ-4 אמרו לי, אבא, פליז, one way ticket, והגיעו כולם לישראל. ועכשיו הם חיים פה, חוץ מילד אחד, תומר, שעדיין נמצא בהולנד, והוא מנהל את המפעל שאני הקמתי שם לפני 20 שנה, אבל הוא גם כן יש לו חלק פה בבניית הארץ, כי כשהוא היה פה באוניברסיטה בהולנד, הוא החליט אחרי 3 שנים להפסיק את הלימודים שלו ולהפסיק את העבודה אצלי ביחד במפעל, והוא הגיע לארץ והוא התנדב, והוא היה 2 שנים בצבא, בנחל, והוא העביר תקופה די ארוכה בעזה. אני כסבא ככה רק מרחוק וקונה סוכריות, ואינגה מתעסקת איתם יותר. אני מאוד מרוצה בסך הכל מכל מה שזה, אני מסתכל במבט לאחור על מה שעשיתי לאורך כל החיים. אני גם חושב איך אני השתניתי מאדם שעוסק, שהראש שלו תמיד היום מכוון לכלים כבדים, טנקים, תותחים, טרקטורים, עברתי לשיקום אנשים, 40 שנה. זה גם שיקום. גם אשתי עבדה בזה 40 שנה כפסיכולוגית.
עבדה, ובעצם שיקמנו עשרות אלפי, אני לא רוצה להגזים, אבל עשרות אלפי אנשים. אם תסתכל על החנוכיות שאני בונה שם, אז אתה תבין לבד שאני מאוד מאוד מרוצה מהחיים הפנסיונרים שלי. טוב, תודה רבה.